הבנק שולח לנו כל כמה חודשים פירוט של כל הפעולות שעשינו בחשבון העו"ש שלנו. הפירוט נראה טיפה מפחיד, אבל בתכלס הוא פשוט מאוד. למעלה מופיעים הפרטים האישיים שלנו, ואז מתחילה רשימת הפעולות שעשינו בחשבון שורה אחר שורה. בעמודה הראשונה מופיע תאריך שבו התבצע כל פעולה. בעמודה השנייה נמצא תיאור של הפעולה עצמה, מה קרה בפעולה. עמודת הזכות מפרטת את הפעולות שבהן נכנס כסף לחשבון, ועמודת החובה מפרטת את הפעולות שבהן יצא כסף מהחשבון. היתרה מסכמת כמה כסף נשאר לנו בחשבון בסיום כל פעולה. בואו נראה מה קרה בחשבון של מיכל. הפקדת צ'ק של 1,800 שקלים. מיכל עבדה בחלוקת עיתונים וקיבלה את המשכורת בצ'ק. מיכל משכה 400 שקלים מהכספומט. מיכל גייצה כל החודש בכרטיס האשראי, בסוף החודש חייבו אותה ב-585 שקלים חדשים. למיכל נכנסו 750 שקלים, משכורת ממקדונלדס. מיכל נכנסה למינוס, והיא משלמת 17.26 שקלים, ריבית על המינוס שהיא נכנסה אליו. הבנק גבה ממיכל עמלה של 42 שקלים, תמורת שירותים שונים. ברגע שאנחנו יודעים לעבור על התדפיסים, אנחנו בקונטרול על הכסף שלנו. לא יוכלו לגבות מאיתנו עמלות מיותרות, לחייב אותנו בהוראות קבע מבלי שביקשנו, או להכניס אותנו למינוס. כי כשאנחנו יודעים לעבור על החשבון שלנו, הכוח בידיים שלנו.